הגוגל פיקסל 6 פרו הוא ניסיון נוסף של גוגל לחזור לייצר מכשירי דגל אחרי שבשנתיים האחרונות הם התמקדו בעיקר במכשירי ביניים. מכך, הציפייה למכשיר דגל רציני של גוגל עלתה מאוד. הסרטון הזה מגיע באיחור אופנתי ביותר. הפיקסל 6 פרו הוכרז כבר באוקטובר של שנה שעברה, ופשוט לא הצלחתי להשיג אותו לסקירה. אז החלטתי לקנות אותו מכספי שלי, ולא, זה לא היה זול בכלל. הפיקסל 6 פרו עלה לי מעל 4,500 שקלים ב-KSP, יש אותו גם בגו מובייל ב-4,100 שח, אבל היה אותו רק בשחור ואני רציתי את הצבע הזה. כבר המחיר הזה הוא סיבה מספיק טובה לא לרכוש אותו. זה מחיר מאוד מאוד גבוה למכשיר שמגיע עם 128 גיגה זיכרון פנימי, ואין לו כמעט אביזרים בארץ, ואין יבואן רשמי, וכל אלה זה פשוט יותר מדי פשרות בשביל מכשיר כל כך יקר. ועדיין קניתי אותו. כיף. הפיקסל 6 פרו זכה גם לכותרות שליליות ממש לפני כמה ימים, כש-MKBHD, הלו הוא מרכז בראונלי, אמר שהוא נוטש את הפיקסל 6 לטובת ה-S21 אולטרה, בגלל שהפיקסל 6 פרו פשוט בגי מדי, ועכשיו כשאני בודק את הפיקסל 6 פרו, הוא כבר אחרי העדכון האחרון של דצמבר, ועוד עדכון שהגיע ממש ביום צילום הסרטון הזה. ככל הנראה, רוב הבעיות שמרכז דיבר עליהם סודרו, אבל אנחנו ללא ספק נבדוק גם את כל הטענות שלו. אז דבר ראשון, העיצוב החדש, שנראה מקדימה כמו רוב מכשירי האנדרואיד שיש היום, ומאחורה נראה כמו אף טלפון אחר שיש היום בשוק. הוא בגודל של 6.71 אינץ' ויש לו מסך שנשפך על הצדדים, עם חור קטן למצלמת הסלפי, ועם קצוות די דקים. מעבר לכך שהקצוות נשפחים לצדדים, זה משהו שהוא פשוט לא מוצא חן בעיניי, הוא באמת נראה כמו מכשיר דגל מן המניין. הזכוכית שלו היא גורילה גלאס ויקטוס, גם מאחור וגם מקדימה, והוא מגיע בגימור חלק. והיה נחמד לראות איזושהי גרסה עם גימור מט, קצת פחות מחליקה. מאחור נמצא גם את מערך הצילום, שהוא ללא ספק הכי מוגזם שראיתי עד היום. המסגרת מבריקה, עשויה מאלומיניום, החריצים למטה של המיקרופון והרמקול נראים ממש ממש טוב, אבל ממש ממש משגע אותי שכפתורי הווליום נמצאים מתחת לכפתור הנעילה. אני כבר שבוע עם הטלפון הזה, ועדיין לא הצלחתי להתרגל. עם כמה שהעיצוב של מערך הצילום הזה מוגזם, אני סך הכל אוהב אותו כי הוא פשוט שונה ונבדל מכל מה שיש היום בעולם האנדרואיד, וגם איכות הבנייה של הפיקסל 6 פרו מרגישה מאוד מאוד גבוהה, יותר גבוהה מכל פיקסל שבדקתי עד היום. המסך שלו מעולה, AMOLED LTPO עם קצב רענון שמשתנה עד 120 הרץ, הוא תומך ב-HDR10+, ובאמת מרגיש ונראה מעולה. הוא בהיר מספיק, הצבעים יפים, הוא חד מאוד, עם רזולוציה מאוד גבוהה. אחת הטענות של מרכז היא שממש מרגישים שהטלפון יורד מ-120 הרץ לעתים קרובות, והאמת שזה קורה, אבל ממש בקטנה. לי זה בעיקר קרה באפליקציות כמו טוויטר או בגוגל ניוז, שגוללים ממש מהר, ואז מרגישים קפיצות קטנות כאלה ממש כלילות, וירידה של קצב הרענון. בעיה עוד יותר גדולה שיש עם המסך היא יותר קשורה לתוכנה, וזה הבהירות האוטומטית שהיא פשוט לא טובה. באותו מקום, בתאורה זהה, הוא יכול לשנות בצורה קיצונית את הבהירות 3 או 4 פעמים ברגע, בזמן שאתה מסתכל על המסך, וזה ממש יכול לחרפן. יש לו רמקולים סטריאופונים, אבל הם לא הכי טובים ששמעתי עד היום, הם לא באמת מגיעים לרמה שמה שסמסונג או אפל מציעים לנו, וגם הרמקול התחתון הרבה יותר חזק מאשר הרמקול העליון שנמצא באפרכסת, מה שיוצר חוסר איזון בזמן שמאזינים לתוכן. יש לו עמידות במים ואבק בתקן IP68, שזה באמת מצוין, וסורק טביעת האצבע שלו הוא אופטי, שגם עליו יש הרבה מאוד תלונות. הוא בהחלט לא מהיר כמו הסורק האולטרסוניק של סמסונג, והאמת היא שהוא גם לא מהיר כמו הסורק האופטי של סמסונג שיש בגלקסי S21 FE, אבל מעבר לכך שלוקח לו כמה מילי שניות יותר להגיב, הוא לא באמת עשה לי בעיות קשות, אין כאן איזה שהם באגים מטורפים, ופה אני יכול להבין את הטענות של מרכז, וכי בהחלט יש סורקי טביעת אצבע טובים יותר, בטח בטווח מחיר הזה. הפיקסל 6 ו-6 פרו מגיעים ממעבד חדש בעיצוב ותכנון של גוגל ויצור של סמסונג שנקרא טנסור. זה מעבד 8 ליבות בתהליך של 5 ננומטר, והוא לא חזק כמו האקסנוס או הסנאפ דרגון המובילים של 2021, אבל הוא בעיקר נותן דגש על ML, שזה Machine Learning. יש חלק בתוך השבב שנקרא TPU, שזה ה-Tensor Process Unit, שאחראית לכל הפעולות החכמות האלה של הפיקסל, כמו זיהוי טקסט מדיבור, ויש לו חלק נוסף שנקרא ISP, שאחראי על עיבוד התמונה,
יש לו 12 גיגה רם ואחסון בתקן UFS 3.1, מה שאומר שברמת הביצועים השוטפים הוא אחלה, זריז ומהיר, פתיחת אפליקציות קורית בלי שום בעיה, לפחות שהוא חדש. גם פה מרכז התלונן ואמר שהוא איטי יותר עם הזמן, שאפליקציות כמו אפליקציית המצלמה פתאום לוקח להם המון זמן להיפתח, וכרגע זה פשוט לא ככה אצלי, הוא מגיב טוב מאוד, אולי בגלל העדכון תוכנה, ואולי בגלל שהוא פשוט רק שבוע אצלי ולא חודשיים, אז פשוט נצטרך לחכות ולראות מה יהיה עוד חודש. הסוללה שלו בגודל של 5,003 מיליאמפר שעה, ויש לו טעינה מהירה עד 30 וט, אבל כמובן אין לנו מתן בקופסה, ושוב תודה רבה לאפל על הדבר הזה. הוא תומך בטעינה אלחוטית של 23 וט, ויש לו הטענה אלחוטית למכשירים אחרים. חיי הסוללה שלו לא מדהימים בכלל, אני הגעתי לאזור ה-5.5 שעות מסך, שזה די דומה למה שניתן לקבל ב-S21 אולטרה, אבל ממש לא מתקרב ל-9 שעות מסך המטורפות של האייפון 13 פרו מקס. זה בהחלט מאכזב לראות שגם גוגל, עם שבב שהם עיצבו בעצמם ובנו אותו ותכננו אותו, עדיין לא מצליחים לחסוך באנרגיה של מכשירי האנדרואיד כמו שיש במכשירי iOS. כאמור, מערך הצילום פה משולש, המצלמה העיקרית בעלת חיישן עם 50 מגה פיקסל, הראשונה בפיקסל, עם צמצם 1.9 והדשת 25 מילימטר, עם דואל פיקסל אוטופוקוס ומייצב אופטי. המצלמה השנייה, מצלמת טלפוטו עם חיישן בעל 48 מגה פיקסל, צמצם של 3.5 והדשת 104 מילימטר שעובדת בעזרת פריסקופ, ונותנת לנו זום אופטי פי 4 ביחס להדשה העיקרית, וגם פה יש לנו ייצוב אופטי. ומצלמה אולטרה רחבה 12 מגה פיקסל עם צמצם 2.2 והדשת 17 מילימטר. בווידאו הוא יכול לצלם עד 4K עד 60 פריים בשנייה, ומצלמת הסלפי היא מצלמת 11.1 מגה פיקסל עם צמצם 2.2 והדשת 20 מילימטר. לפני שנראה את התמונות, אני ממש חייב לציין לטובה את אפליקציית המצלמה, שמצד אחד היא נראית פשוטה ונוחה, ומצד שני יש בה המון המון פיצ'רים. ברגע שנייצב את הטלפון, יופיע לנו פלס שייצב לנו גם את הגובה וגם את הזווית הצדדית של הטלפון, מה שממש עוזר לנו לדייק וליישר את הפריים. ברגע שנעשה tap to focus, נגיעה על המקום שבו נרצה חשיפה ופוקוס, יעלו לנו עוד המון אופציות על המסך, כמו לבחור את גוון ה-white balance, גוון הלבן, או לעלות ולהוריד את הצללים ואת המקומות הבהירים יותר, שכל זה סופר נגיש ונוח לתפעול. יש גם פיצ'ר שנקרא follow focus, ברגע שבוחרים נקודת פוקוס על המסך, הפיקסל יודע לזהות את האובייקט שבחרנו, והוא ישמור את הפוקוס עליו גם אם נזיז ונשנה את הפריים. מיד אחרי שמצלמים תמונה, יש לנו קיצור דרך לשיתוף באפליקציות השונות, וניתן לבחור איזה קיצורים יופיעו שם. קיצר, כל המצלמה הזאת היא סופר נוחה לתפעול. ואיך התמונות? הן מאוד פיקסליות. מה זה אומר? קונטרסט מאוד מאוד גבוה, חדות מאוד מאוד גבוהה, צבעים סך הכל יפים מאוד, אבל התמונה מרגישה מאוד מאוד מעובדת, מאוד מאוד HDR-ית או HDR מאוד גבוה, ולא הכי טבעית. קשה לי לומר אם זה טוב או לא טוב, כי סך הכל אני אוהב את הנראות של התמונות האלה, ובאמת הייתי משתף אותם בכיף, אם זה עם משפחה או ברשתות החברתיות. ניתן גם לראות איך גודל החיישן משפיע על עומק השדה. גוון אור הפנים גם נראה מעובד מאוד, אם כי שוב אני יכול להבין את הבחירה הזאת, ברוב המקרים היא נותנת הרגשה יותר חמימה כזאת, וגם את התחושה שכאילו הרגע יצאנו ממכון שיזוף. במצבי תאורה נמוכה, כמובן שמיד נראה את הרעש מעובר רגישות לאור, אבל סך הכל ההתמודדות היא טובה. במצב לילה, ה-Night Sight של גוגל, כמובן שניתן להוציא אחלה תמונות בחשיפה ארוכה, גם אם אין הרבה אור, שזה בהחלט מגניב. המצלמה האולטרה רחבה נראית מעולה, אם כי ניתן להרגיש שהצמצם פה יותר סגור ושהחיישן קטן יותר. מעבר לזה, התמונות נראות טוב מאוד, הצבעים בהם טובים והחדות טובה מאוד. מה שממש מפתיע אותי פה היא מצלמת הטלה, המצלמה פי 4, שמבחינתי היא בין מצלמות הטלה היותר טובות שיצא לי לבדוק עד היום. למרות שהצמצם שלה מאוד סגור, ש-3.5 ביחס ל-1.9 של המצלמה העיקרית, התמונות סופר חדות והצבעים יפים מאוד וכמעט אין רעש, ופשוט ממש כיף לצלם איתה, גם מקבלים זווית שונה לגמרי מהמצלמות הרחבות, וגם איכות התמונה פה היא מאוד מאוד טובה. מצלמת הסלפי לוקחת את העיבוד המוגזם עוד יותר לקצה, וממש מרגיש כמה התמונות פה מעובדות בהגזמה. לדוגמה, אפשר לראות איך הג'קט שהכי לובש פה במצלמה העיקרית נראה ירוק, ובמצלמת הסלפי ממש נראה לבן כזה ומוזר.
מעבר לזה, החדות טובה ורואים מיטב את הפנים, שזה כביכול מה שחשוב, אבל זה ללא ספק עם עיבוד מוגזם ביותר. כאמור, יש לנו כאן את מצב צילום מושן, שהוא הפיצ'ר החדש בחבורה, והוא יודע לדמות תנועה של הרקע ולהשאיר את האובייקט בפוקוס, שזה סך הכל חביב, אבל די גימיקי. צילום הוידאו בפיקסל 6 פרו השתפר פלאים, אבל הוא עדיין לא טוב כמו באייפון. זה ללא ספק מרגיש יותר טוב מבעבר, אבל עדיין יש כאן מקום לשיפור, ויש גם אופציות לייצוב תמונה בכל מיני סוגים, אבל אז הרזולוציה יורדת לפול HD, שמבחינתי זה פשוט לא אופציה בימינו. אז למרות המעבר ל-50 מגה פיקסל, לא מרגיש כאן איזשהו שינוי ענק בצילום, והפיקסל עדיין שומר על אותו אופי, אם כי התוצאות קצת מעובדות מדי למי שאוהב תמונות טבעיות. ללא ספק ההיילייט פה זה מצלמת הטלה, שעושה עבודה מעולה ובהחלט נותנת ערך מוסף למערך הצילום המאוד טוב הזה. הפיקסל 6 הביא איתו גם את האנדרואיד 12, שעברה שינוי גדול מאוד, ונראית אחרת לגמרי. יש כמה פיצ'רים שזמינים רק בפיקסל, שזה תמיד נחמד. ברמת הנראות, האנדרואיד 12 באמת נקי ונראה ממש יפה בעיניי. אם זה הווידג'טים החדשים האלה, שהם מאוד גדולים ועם עיצוב ייחודי, או מרכז השליטה שקיבל עיצוב חדש, ועכשיו הכפתורים הרבה יותר גדולים. רק ממש הפריע לי שייחדו את הכפתור של האינטרנט לכפתור אחד, ואין לנו שני כפתורים נפרדים, אחד לסלולר ואחד לווי-פיי, וצריך ללחוץ עוד לחיצה אם רוצים לכבות אחד מהם. בנוסף, יש כפתורים לכיבוי של המיקרופון והמצלמה, ממש כמו שמכבים את הווי-פיי או הבלוטוט, וכשהם קבועים, המצלמה והמיקרופון, לאף אפליקציה אין גישה אליהם, שזה טוב לפרטיות, למי שזה מעניין אותם מביניכם. וכמו ב-iOS, עכשיו יש לנו התראה בצבע בצד העליון של המסך, אם נעשה שימוש במיקרופון או במצלמה על ידי אפליקציה כלשהי, ככה אנחנו יכולים לדעת מה קורה עם המצלמה שלנו. בנוסף, יש את הפיצ'ר של התאמת הצבעים, והפיקסל ממש יודע לבחור את ערכת הצבעים לפי הרקע שנבחר, שזה ממש חביב ויוצר רקע ומראה ייחודי. ואולי הכי נחמד זה מחיקה חכמה של אובייקטים מתמונות. כמו שאמרנו, בעזרת שבב הטנסור ממש אפשר לבחור איזשהו אובייקט שנרצה למחוק מתמונה אם הוא נמצא ברקע. לדוגמה, לא יודע, הצטלמתם באיזשהו מקום ויש אנשים ברקע שלא תרצו שיראו אותם, אפשר ממש לבחור אותם ולמחוק אותם אוטומטית. הפיקסל 6 גם יציע לנו למחוק אותם לבד ברגע שהוא יזהה את זה. זה לא עובד הכי חלק, ובהחלט ניתן לראות שמשהו שם נמחק, אבל זה בהחלט מרשים, ובטח ובטח ישתפר עם השנים. זה גם עובד הרבה יותר טוב מטלפונים אחרים שכבר נותנים את הפיצ'ר הזה, כמו סמסונג לדוגמה. גוגל פשוט מצליחים לעשות את זה יותר טוב. הפיקסל גם ממש ישתפר בכל מה שקשור לזיהוי וההבנה של טקסט, אבל זה בעיקר באנגלית ופחות שימושי בעברית, כי זה פשוט לא עובד בעברית. אבל אם אתם כן עובדים בעיקר באנגלית ואוהבים להכתיב לטלפון, זה יכול להיות יתרון ענק שהפיקסל ממש מבין אתכם ויודע בדיוק מה אתם אומרים ולייצר טקסט ממש מדויק מזה. לסיכום, עם כמה שאין באמת סיבה לקנות את הפיקסל 6 בארץ, אני ממש אוהב אותו, ויותר ממה שחשבתי. מעבר לכך שחיה סוללה לא משהו, והמסך נשפח לצדדים שאני פשוט לא אוהב את זה, הוא סך הכל מכשיר טוב מאוד, הוא ייחודי, עם מערך צילום כיפי וייחודי, וזה פשוט כיף שיש מכשיר דגל עם אנדרואיד נקי. אבל המחיר גבוה מדי, אין כמעט אביזרים בארץ, אין יבוא רשמי, ומכך התיקונים שלו במעבדות סביר להניח יהיו יקרים ביותר, וחוסר התמיכה של הפיצ'רים הכי מגניבים שלו, החכמים האלה בעברית, הוא מאוד מבאס. זה מה שחשבתי על הפיקסל 6 פרו, תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!